אזרחי אנגליה מצפים בקוצר רוח לחתונת הנסיך הארי ומייגן מרקל שתארך בטירת ווינזור. הציפייה הביאה לתפוסה מלאה של חדרי המלון באזור, וגם תעשיית האימורים כבר החלה לעבוד. עדי דניאל, את עם הפרטים? ערב טוב, ליטן. אז כן, באמת ההתרגשות בעיצומה בממלכה. המלונות באזור ווינזור ב-19 במאי, בתאריך החתונה, תפוסים כבר כמעט לגמרי, אבל בכל זאת לתושבים מוכנים להציע את בתיהם למי שכן רוצה לבוא, ומוכן לשלם מחיר של כ-15,000 פאונד ללילה. צריך להגיד כ- 15,000 פאונד. צריך להגיד כ-70,000 שקלים ללילה. גם גופי התקשורת הבינלאומיים שמעוניינים לסקר את החתונה מהקו הראשון, יידרשו לשלם הרבה כסף. כן. אני יודעת באמת שאתה רוטל קומביינד עשה ככה השוואת מחירים, וראו שלא נותרו מלונות שם באזור. אז כן, מלונות למעשה לא, אבל רשתות התקשורת שכן הזדרזו וככה השיגו את השורה הראשונה לטקס, אז למשל רשת NBC משלמת 30,000 פאונד עבור שני חדרים, כדי שהצלמים יוכלו לסקר את ה... ביקוש והיצע, מה שנקרא. ומרוב שלא נותרו חדרים, האזרחים הבריטים כבר מזכירים חדרים בבתים שלהם. מזכירים חדרים בבתים, מציעים את ביתם, זה פורסם ככה בכמה מקומות, וגם תעשיית האימורים סביב הדבר הזה פורחת. נכון? כן, נכון. אז מעבר באמת לתושבים, כמו שאמרנו, שמזכירים את הבתים בעשרות אלפי פאונדים, אז גם תעשיית האימורים, נכון שעכשיו כבר יש תאריך לחתונה, אז חשבנו שאולי אין על מה לאמר, אבל בכל זאת, אימורים על האם הרי יגלח את הזקן לפני החתונה, מה יהיה צבע הסמלה של הקלה, האם ירד גשם באותו יום. כן, הבריטים חובבי אימורים ידועים. שיש על מה לאמר. הבריטים פשוט מחורים לאימורים, פשוט מאמרים על כל דבר, מה עם אורחי הכבוד? הבריטים, אז החתונה באמת תהיה כמובן חתונה מלכותית כהלכתה, כמו שצריך, אבל הזוג הצעיר מעוניין לשמור אותה כאירוע שלו ולהזמין רק חברים ובני משפחה, מה שכמעט יצר תקרית דיפלומטית. הזוג אובמה, מישל וברק, הם מקורבים של הארי ושל מייגן, ובממשל הבריטי ביקשו באופן רשמי מהזוג לא להזמין את אובמה לחתונה, כדי למנוע מהנשיא המכהן טראמפ להיפגע ולא ליצור איזושהי תקרית דיפלומטית. כן, טוב, אני בטוחה שנשמע עוד הרבה על החתונה הזאת. עדי דניאל, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה רבה, ערב טוב.